皆さんこんにちは、イラです。よろしくお願いします。אז עושים טעימות של חטיפים וטעמים הזויים שיש ביפן. אז יש לי פה אחד, תסתכלו על התמונה איזה טעם יש לה. הנה, רון לא רואה, אני אסביר לכם עוד רגע למה, הוא לא פצוע, לא לדאוג. יש את זה ויש את זה, הנה כתוב אפילו באנגלית איזה טעם זה. אז מה אני הולכת לעשות? אני הולכת לתת לרון לטעום את זה. אני אפתח את השקית הראשונה זאתי, בוא נראה אם רון מנחש איזה טעם שיט זה. רוצה להריח? אני כבר התחלתי להריח. אוקיי, אני הולך תפוח אדמה. נהדר. לא, באמת. כך זירות. איזה טעם זה? רציתי להגיד משהו ברביקיוי, אבל יש לזה עוד משהו. לא, האם זה ברביקיו? או לא, משהו בשרי? לא? לקראת הסוף אני אראה לו את כל... זה משהו מתקתק גם. אני טועה? אולי, אני עדיין לא יודעת את הטעם, רק פתחתי את זה. אבל מה הבא? לא יודע מה זה, אני לא יודעת הרבה בזה. אוקיי, הנה הבא, מחברת ימה יושי, זה שם החברה. אני אתן לרון עוד רגע. אתה מוכן? לא, אני מדברת עם אנשים. רון להם את השקית. The hell is this? טעם שונה מהקודם לגמרי. מה? זה טעים. כן? עושה עוד אחד? רואי, עושה עוד אחד? הביס הראשוני הנהדר, איזה משהו סאור קרימי, ואחרי זה הפך למשהו אחר. נראה לי זה נראה איזה סלמון? לא יודע, אבל היה לו איזה... גם כזה. זה כזה מגניב, אני יכול לנגב את האצבעות שלה לפרצוף. זה בסדר. טוב. אוקיי, אתה שותה? בוא נעבור לעסקית הבא. אני לא יכולה להגיד לכם איזה טעם זה, אבל תסתכלו טוב טוב לתמונה, אני עדיין לא פתחתי, רגע. מצחיק. טוב, רגע. הצלחת להיכנס? לא. זה השקית הבאה, תסתכלו טוב טוב על התמונה ובוא ניתן לרון לטעום. הנה, עכשיו אני נותנת לך. צריכה להגיד לו שאני מביאה לו משהו. זה ריח מוזר. מה אתה מריח? חמוץ? מתוק? לא, זה משהו... מה יודע? קשה לי את ה... או. פרנציות שונה? אני לא אוהב את זה כל כך. לא? אבל אנחנו אוהבים לאכול את זה במסעדה. אני מכיר את זה? את המאכל של... על השקית, כן. אבל את הצ'יפסים האלה פעם ראשונה אנחנו טועמים. טעם מוזר, אני חושב. כן? אולי זה לא... אולי זה לא מתאים על הצ'יפס. אולי. אוקיי. אתה רוצה לנחש? ירקות. כזה. זה טעם של ירק, שאני לא מכיר כל כך. לא ירק, יש פה כל מיני דברים. אוקיי, אתה מוכן? אני צדקתי! לא, אתה מוכן? כן. יאללה, פתח. מה הראשון? הראשון זה היה סלמון, עם קרים צ'יז. אז צדקתי על הסאור קרים, קרימי כזה. לא, השני זה מה שאמרת שהוא סאור קרים. לא, אני אמרתי ראשון. הרוסט ביף. רוס ביף? כן, אמרת שזה סאור קרים. אין לזה ריח של רוס ביף בכלל, תריחי. נתתי לך. הריח. זה מה שאמרת שזה סמוק סלמון וקרים צ'יזי. לא נכון, אני אמרתי שזה קרים. זה אמרת. טעם כזה, זה לא ריח של סלמון. וזה אמרת שזה בשר. מה זה? זה האחרון, שאמרת שיש בזה ירקות. כן, אוקיי, לימון? זה לימון? כן.
אוקיי, עכשיו ש... הצלחתי לחבר את זה. אוקיי. תורך! תורי! תראה להם את השקית לפני... ברור. אוקיי, זה השקית. קצת נשבר, אז... קצת נשבר. לא, שניהם ביחד, כי זה נשבר. זה חלק אחד. נשבר כזה סניקי. אני משם מלא טעמים בבת אחת, מה עשית? שלום. נתתי לך את הצ'יפס. נו, מה זה? זה הכל ביחד. זה לא הכל ביחד. טוב, הנה אחד שלם. אוקיי, תביא אחד שלנו. זה היה אותו אחד. לא שבוי. לא, לא, זה... רגע. זה היה אותו אחד. אוקיי. נו, קחי ביס. נו, מה הטעם הזה? זה העוף. נכון? אני אוהב את הלימון. הקרנצ'ית. הבא. כן. תאכלי את זה, נו. מה זה? זה אמור להיות הסלמון. נו. כן, הבא. מה הבא? תביא. אני מביא לך, אחי. שים בקף. אני שמתי. נו, יאללה. זה ה... זה הרוסט ביף. טעים. זה לא מצליח. לא, אני ניסיתי לגב את האצבעות שלי עליך. מה? הצלחתי. אני מקטע אצבעות. זה מגבת. כן, העיניים שלי. ואני עשיתי את זה לעצמי, מה הבעיה? כן, טעית. הראשון צדק. דווקא ניסיתי לסבך אותך. אני לא הרגשתי את זה. לא, הראשון צדק. השני לא צדק. תראה להם, אתה... זה מקום של המצלמה. הראשון היא צדקה, שני היא לא צדקה, והשלישי היא לא צדקה. לא, אז הרווחתי ביניהם? עשית ככה. אוקיי. אז זה לא טעם נכון. זה טעם ברבה מאוד. חשבתי יהיה לזה קצת, you know, צ'יזיות. זה לא רוסט ביף בכלל. אנחנו אוהבים את כל המאכלים האלה. אוהבים סמוק סלמון, אוהבים רוסט ביף וגם עוף, כנפיים. זה טעם של משהו מבושל. זה לא טעים בסופו של דבר. פשוט לא מרגישים את הטעם שאני מצפה לו. זה גם טעם ממש משהו מבושל. טעם של צ'יפס, זה מה שאני מגישה. ממש. אוקיי. רגע חברים, אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, טעימות. אנחנו נעשה עוד אחד, כי יש לנו עוד שקיות צ'יפסים בטעמים הזויים שיש פה ומעניינים. ותודה רבה שצפיתם. אם אתם רוצים לצפות, אם אתם רוצים לעקוב אחריי, אז כל הקישורים פה למטה. אם אתם רוצים עוד סרטונים כאלה, הירשמו לערוץ. וזה, יאללה! טוב, בוא נפתח. כנראה זה יגיע מבנקוק. אוקיי. אוי, זה ריח. הוצאתי את זה. אה, אין איזה ריח. את לא מריחה את זה? לא יודעת, כך. אז בוא ניתן. יש איזה ריח עקור. אני לא מריחה כלום. רק כאילו פצפצים כאלה? לא, יש איזה ריח של... פצפצים? לא פצפצים? וואו!